דוקטור נעמי הדס לידור, פרופסור מקס לחמן, הכירו בסוף שנות ה-70, נכון? זה נשמע כמו סרט חתונה. סביב ההתעניינות והרצון לשנות את החשיבה ואת העשייה בתחום בריאות הנפש עבור אוכלוסיות של אנשים שאז הוגדרו כחסרי תקווה, חסרי יכולת להשתנות, נטולי כל יכולת לחיות חיים מלאים בקהילה. לנגד עיניהם עמדה התפיסה הראייה השיקומית, ובהמשך ההתחברות לתפיסת ההחלמה. במהלך הדרך התבררה להם יותר ויותר החשיבות של הידע מניסיון, ומציאת דרכים לשלב אותו בחשיבה ובעשייה היומיומית של בריאות הנפש. יחד עם חברים נוספים, הם הקימו את האגודה הישראלית לשיקום נכי הנפש בקהילה. הם כותבים יחד, מלמדים יחד. ב-92, אמרתי את זה כבר בתחילת היום, הוציאו את הספר שיקום פסיכו-סוציאלי בארץ, יחד עם חיים דויטש, ספר שהיה קובץ ההרצאות מהכנס הארצי של האגודה הישראלית לשיקום פסיכו-סוציאלי. בשנת 2007 הוציאו את הספר הראשון שיצא בארץ ועסק בנושא של שיקום והחלמה בבריאות הנפש. במהלך השנים הם הפכו להיות אחים לדרך, ואנחנו מציינים היום את הופעתו של הספר החדש נגד כל הסיכויים. אני רוצה להזמין את דוקטור נעמי הדס לידור ואת פרופסור מקס לחמן. כאן קלה, משתמשים יחד באותו מיקרופון, זה לא ככה זה. שלום. המון המון אנשים אמרו, כל הכבוד למי שארגן את יום העיון הזה וכל הכבוד לספר, אז אני מעבירה את הכבוד אליכם. ואני רוצה לפתוח בשאלה אחת, שאולי ממנה אתם תפליגו לאן שתרצו. בכל העשייה שלכם במהלך הרבה שנים, העשייה, המחקר, ההוראה, הטיפול, החזון, אני רוצה לשמוע מכל אחד מכם הישג אחד, התפתחות אחת, שאתם יכולים לומר עליה, אני קם בבוקר, אני מסתכל בראי ואני אומר, כל הדרך הזאת על תסכוליה וקשייה הייתה שווה. נתחיל ממקס? תראו מה קורה פה. נתחיל ממקס. ממני. אני לא יודע אם אני ארצה לדבר על אירוע כזה או פעילות כזאת או משהו. אני חושב שהדבר שהוא הכי משמעותי בכל התהליך הזה של השנים זה לראות את ההמשכיות. זאת אומרת זה לראות כל הזמן אנשים חדשים שנכנסים לתוך התחום, שמחדשים, שמעלים רעיונות. זאת אומרת שהתהליך הזה הוא חי וקיים, הוא לא תמיד בהסכמה מלאה, אבל בסך הכל אנחנו, אפשר לראות את זה, משהו כמעט בין דורי שנוצר, שרואים שזה לא משהו חד פעמי, אלא זה משהו מתמשך. אני זוכר את עצמי בתחילת הדרך, ואנשים כל הזמן מזכירים לי את זה, שאני מצלם כל דבר ומתעד את מה שאנחנו, מה שנעשה. מפחד שפעם יגידו שזה לא היה קיים. ויש לי הרבה תמונות וכולי, אבל בשנים האחרונות אני פחות מצלם. אבל וכי אני יותר רגוע מבחינה מסוימת, שהגלגל ממשיך, וזה ליצור את ההמשכיות הזאת ולראות את הדורות הבאות של האנשים, יש דור מצוין ואנשים שעוסקים בזה, מזה אני נהנה הכי הרבה. מהעובדה שאפשר להעביר את הלפיד הלאה, ונדמה לי שזה משהו שגם הוזכר פה הרבה מאוד, מהעובדה שהטרמינולוגיה גם משתנה כל הזמן. הרי מילים מבטאות מציאות, יוצרות מציאות, משפיעות על המציאות. אפילו נכון שהעולם נברא במילה, והיא אור,
יש פה הרבה אנשים שיעידו על זה. אז מילים מקדמות והמילים השתנו גם, נכון? כן, והחשיבה היא כל הזמן, היא לא קבועה, היא משתנה, ויש הרבה, יש הרבה יצירתיות, לפעמים יש יותר מדי, וזה צריך לעשות סוג של סדר, אבל אני חושב שבתוך מציאויות לא פשוטות, נוצר איזה הון אנושי מאוד חשוב. נעמי. אני רוצה לענות על השאלה שלך טיפה אחרת. אני שואלת את עצמי אולי מה הביא אותי לעבודה הזאת, ואולי השאלה היותר חשובה זה מה מחזיק אותי בעבודה הזאת, כי זה קצת לשאול את השאלה שלך בדרך אחרת. אני חושבת שמה שהביא אותי לעבודה הזאת אולי היה שני דברים בגדול. אחד, זה ההתחלה שלי, של העבודה שלי בשיקום, שאני חושבת שרונית במידה מסוימת תלמידתי הייתה שותפה לה. כשעבדתי במרכז שיקום בהרצליה, אנחנו קיבלנו את כל האנשים עם המוגבלויות. אנשים שלא שומעים, שלא רואים, שלא הולכים, שלא עומדים, לא יודעת מה. ואנשים עם מגבלות נפשיות לא קיבלו. וכשאני שאלתי במרכז, למה לא מקבלים את האנשים עם מחלות נפשיות? הרי גם הם יכולים להחלים. אני למדתי בבתי חולים פסיכיאטרים גם. אז אמרו לי, כי אין להם סיכוי. אז זאת הייתה, אני חושבת, הסיבה שהגעתי למקום הזה. תראי, איזו סגירה של מעגל. אתם עוד תכתבו את הספר הבא, זה ברור, אבל הספר הזה נקרא נגד כל הסיכוי. נכון. את אומרת, יש להם סיכוי. אתם נכון. אומרים, יש להם סיכוי. נכון. ואם להגיד למה אני נשארת בתחום הזה, אז מקס, אתה בוודאי זוכר, כשפתחנו את האגודה הישראלית לשיקום פסיכוסוציאלי, כן, אני אומרת את זה נכון? משהו כזה? ורצינו להכניס בוועד ההנהלה צרכנים ומשפחות, אמרו לנו, מה פתאום, זה לא מתאים, אנחנו לא נוכל לדבר חופשי, לא נוכל, לא יודעת מה, לנהל שיחות ברמה וכל זה, והיום אין ועדה ואין מועצה ואין דיון שאין בה צרכנים ומשפחות. ואני חושבת שלראות את זה וללמוד מזה, אין תחום שאפשר ללמוד בו כל כך הרבה. אולי הטיסה לחלל, אני לא יודעת. אבל חוץ מזה, אין תחום שאפשר כל כך להתפתח בו, וכל כך להרגיש שאתה עושה כל הזמן כמו התחום שלנו. איך אתם רואים את התחנות הבאות בהתפתחות של התחום הזה? אולי מסתכלים גם על מראות של מדינות אחרות. פעם מישהו לימד אותי שלכתוב ספרות, אתה צריך להפעיל את כל המראות באוטו. כאילו אתה נוסע באוטו, אתה צריך גם להסתכל על המראה הצידית ממאחוריך, להסתכל ימינה, לפעמים לשמוע גם בווייז מה הווייז אומר, ולעשות הפוך, מה שקורה לי בדרך כלל, אבל באמת להסתכל על כל המרחב, קדימה ואחורה, וגם מה היעד, לאן אתה מתכוון להגיע. בוא נגיד שקודם כל, אני לא יודע איך, אם נעמי הגיע גם ל... התובנה הזאת זה שלא נשנה הכל, זאת אומרת, זה תהליך ארוך ומתמשך ו... אתה רוצה להגיד שאין לי סבלנות. לא, לא, אנחנו משאירים גם לאחרים להמשיך ויש לנו הרבה אתגרים לעתיד. השאלה הזאת, מה שיחיאל אלה בהתחלה, האם אנחנו צריכים לשאוף למקצוע או לא, הוא שאלה לדעתי מאוד מהותית. האם השיקום יגיע להפוך להיות מקצוע, זה יעזור לשמור על ההישגים שהתחום הזה הגיע. אני באופן כללי חושב שהכלי המרכזי בכל, ואנחנו שמענו את זה היום מרוב האנשים, הוא הטכנולוגיה שלנו זה האנשים. זאת אומרת, זה עבודה, זה אנשים שנותנים שירותים, אנשים מקבלים שירותים, האופן שאנחנו יוצרים איתם תהליכים שעוזר להם וכולי. אני לא פוחד מהשיקום, אני פוחד מחוץ לשיקום, שהחוליה שפוגעים ברמה עקבית
יזכו בחוליה, בחוליה האנושית של העבודה שלה. וזה זה ה-evident base הכי חזקה שיש לנו. זאת אומרת שמצמצמים את הזמן של המפגש, מצמצמים את היכולת של, שלנו להיפגש בצורה כזאת שאפשר ליצור את, את מה שדיברנו כאן וכולי. וזה זה בכל מקצועות, בכל המקצועות של אנוש, לא חושבים שיש טעם בלהיפגש ולדבר. הכל הופך להיות אינטרנטי והכל הופך להיות, וכמובן יש אלמנט כלכלי בתוך זה, ולא רואים שכל מה שדיברנו היום לא יהיה אפשרי אם לא יהיה לנו את האפשרות ליצור את השיח הזה עם האנשים שפונים אלינו כדי לקבל איזשהו עזרה, איזשהו תמיכה. זה הסכנה הכי קונקרטי, ולזה אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו נערכים. אתה אומר להסתכל בלבן של העיניים, לא רק במסך של המחשב. נעמי? נראה לי שנגמר להם כבר מהיום הזה. הם עייפים, החבר'ה שלנו שיושבים שם. אז רגע. לא, אבל אתם רוצים לדעת מה הספר הבא שלנו, לא? כי אחרת לא נגיע לזה אם נדבר כל הזמן פילוסופיה. לא, לא פילוסופיה. מה התחנה הבאה במסלול? ואחר כך מה הספר הבא? בבקשה, נשמע, בואי נשמע. מקס, עוד לא דיברנו על זה. אמרת לי 20 דקות, אני כתבתי שהתחלנו ב-2:20 כדי להסתכל על השעון, כי אין לי פה את נעמי שתרים שלט שכתוב 5 דקות, אז אני צריכה... אתה רוצה עכשיו? פרדיגמה של הזברה זה נשמע מרתק, אני חייבת לשמוע על זברה. היינו קבוצה ש... טיילנו, לא רק טיילנו, עבדנו. רגע, איפה זה? הנה. דיברנו על החלמה, על הבראה. עכשיו פרדיגמה של הזברה. F5? זה אני עוד יכול לראות. יש זברה? לפרויקט מחקרי, איפה גליה שם, אנחנו היינו בטנזניה במפגש במספר מדינות על הנושא של העמיתים מומחים, ולפני המפגש יצא לנו לטייל קצת יום וחצי ולעשות ספארי, ובתוך הספארי איתרנו את הפרדיגמה של הזברה. וזה קצת ברוח שאיך שנעמי בדרך כלל מספר את סיפורים, אז אתם רואים שאני גם לומד ממנה ואני עושה אותו דבר. מה זה הפרדיגמה של הזברה? אתם רואים, היינו... אתה יכול לחבות שם את האור קצת? זה חבל. לא רואים טוב. זה נראה כמו ג'ירפה שקצצו לה את הרגליים. היינו קצת בג'ונגל ודי שקט שם, הרבה יותר שקט מ... אתם רואים... זה נפגשנו עם סעיד ומוחמד, שהיו המלווים שלנו, ומהם למדנו את התיאוריה של הזברה. הנה. טוב, אתם יודעים מה זה זברה וראיתם אותם, והם שאלו אותנו שאלה ש... מה בעצם הצבע הדומיננטי של הזברה? יש לכם רעיונות? לבן? מתוך הצבע שלהם, אז אתם אומרים או שחור או לבן או שניהם. והם אמרו, התשובה שלהם היה מדהים, ואני חושב שהוא מאוד רלוונטי למה שאנחנו עוסקים. מה את אומרת, נעמי? רגע, מה את חושבת, שחור או לבן? אני חושבת
אמרתי אפור, אבל נעמי אמרה שהיא מחכה להפתעה, אז בוא נראה. זהו. התשובה שלהם, לא רואים את זה טוב פה, אתם פה רואים טוב, אבל שם לא, בעצם הזברה הקטן נולד לא שחור לבן, הוא נולד חום לבן, ועם הזמן הוא הופך להיות שחור לבן. והם אמרו שהצבע השחור הוא הדומיננטי, מכיוון שהוא, זה צבע שעבר שינוי, טרנספורמציה. וזה איזשהו אפיון שנותן לו את הדומיננטיות בצבע, היכולת להשתנות ולעבור מחום לשחור. וזה בעצם הפרדיגמה של הזברה, מה שאנחנו קוראים, שאני חושב שבצורה זו או אחרת אנחנו כולנו ביחד מראים שאין שום דבר שהוא יותר חשוב שלגלות את היכולת כל הזמן להשתנות, וזה יותר חשוב מהתוצאות עצמם, היכולת הזאת. אז זהו, זה התיאוריית הזברה. תגליקו את האור, שנהיה ערים עוד 5 דקות. בבקשה, מי שעומד ליד האור. לא עוד 5 דקות, יש גם רוני דודאי, כן, לא 5 דקות יותר. 10 דקות, כן. מדליקים לנו את האור? יופי. טוב, לא יודעת מה לעשות עם הזברה, חוץ מזה שזה נחמד. לא, לי יש שם לספר החדש שלכם. כן. רוצים לשמוע? כן. להוריד את הפיג'מה. זה מעולה, זה טוב גם למתמודדי נפש וגם לזברה. לא, מעולה. או לא חייבים פיג'מה. אני רוצה לספר לכם שכשסיימנו לאסוף את המאמרים לספר הזה, שבעצם הוא התחיל בספר השני הזה, כנגד כל הסיכויים, שהתחיל להיות בעצם מהדורה שנייה של הספר הראשון, ואז ראינו שיש לנו יותר מדי חומרים חדשים ואנחנו עושים ספר חדש, אבל עם הסיום של איסוף המאמרים, אז התחילו לגשת אלינו כל מיני אנשים להגיד שיש להם עוד מאמר בשבילנו ועוד מאמר בשבילנו. אז כבר יש לנו מלא מאמרים חדשים והזמנות לכתוב את הספר הבא. אז אולי זה יהיה, זה הכוונה. אבל אני מרגישה שני דברים. אחד, שאנחנו צריכים ללכת בכתיבה שלנו היום קצת אחורה וקדימה. כי הייתה לנו תקופה בשנים הראשונות שרצנו נורא מהר ועשינו שינויים נורא מהירים, ואני לא בטוחה שעם השמחה שלנו, ויש הרבה שמחה, אנחנו בדיוק מבינים מה אנחנו עושים, ואנחנו לא הולכים גם קצת אחורה. והאם אנחנו בודקים את עצמנו, האם באמת אנחנו עושים החלמה, כמו שאנחנו רצינו, כמו שאנחנו חלמנו, מקס ואני, או שהרבה פעמים אנחנו רק משנים את השם מבית חולים פסיכיאטרי למרכז לבריאות נפש, או מלקחת תרופות ללבחור לקחת תרופות, או כל מיני דברים כאלה, האם באמת אנחנו עושים שינויי עומק. אני חושבת שזה נושא אחד שהייתי מאוד רוצה לבדוק אותו. והנושא השני שלי היה מאוד חשוב לקרוא עליו, ללמוד עליו ולהמשיך לחקור אותו, זה האם האנשים שמתמודדים עם מחלות נפש הם אלה שצריכים להחלים, או אנחנו כחברה צריכים להחלים? האם אנחנו, וקצת יחיל דיבר על זה וגם אחרים, על הסביבה, איך אנחנו בעצם, וזה האתגר הבא שלנו לדעתי, אנחנו עוסקים בזה הרבה ובכל זאת לא כל כך מצליחים להפוך את החברה לכזאת שתפתח את שעריה גם לאנשים שהם שונים מהמיינסטרים. אז זה לפי דעתי זה האתגר החדש שלנו. ורעיון אחרון שלי, שאני אשמח לשמוע מצטרפים אליי, מקס, לא דיברנו על זה, אולי כן. אני רוצה להוציא כתב עת לשיקום שיקום בריאות הנפש בקהילה. אני חושבת שזה נורא חשוב שלא נעמוד לפתחו של עבודה וחברה ועבודה, איך קוראים לזה? ולא של האייג'וט של הריפוי בעיסוק, ולא של שיחות, ולא של עוד כמה עיתונים שכבר קיימים, אלא נעשה לנו עיתון שלנו, כתב עת שלנו, שמתייחס לאוכלוסייה שלנו, ויהיה במה לכתיבה, לחשיבה ולעשייה בתחום בריאות הנפש בקהילה. תודה רבה. בדיוק, בדיוק. חסכת לי להרים את השלט.